יש איזה איזושהי נקודה שבה החלטת שתגיעי לאיזושהי פסגה? לא, לא? ממש לא. לא אתה יודע, יש. אני תמיד צוחקת ואומרת שבכל מקום שאתה לומד, מנהל עסקים וקורסים, תבנה תוכנית לחמש שנים, לעשר שנים, מאיפה אתה רוצה להיות? לא נעים לי להגיד, אבל אני מאלה שבניתי כל פעם תוכניות ליעדים מאוד מאוד קטנים, היה חשוב לי לראות הישגים ולהתקדם לפי היכולת שלי. אני... עד היום הוא גם לא רואה את מה שאחרים רואים, כאילו אני בכלל לא מבינה על איזה פסגה, אני רחוקה מלהיות בפסגה, <laughs> אני טוענת שאני אפילו לא בחודש שביעי להיריון <laughs> של חלי ממן, שעוד לא התחלנו בכלל את הדרך, כאילו אנחנו ממש בתחילת <laughs> הדרך. כמה זמן כבר? כמה שנים כבר? אנחנו במאי הקרוב, במאי 23 נחגוג 23 שנה. 23 שנה, <laughs> וואו. אנחנו <laughs> רק בתחילת <laughs> הדרך. אנחנו בתחילת הדרך, דפנטלי, ממש ככה. <laughs> אבל אני מנסה להבין, כאילו אם יש באיזה... איזה אמונה החזקת, או במה כאילו, כשהתחלת לא, לא ראית לאן זה התפתח, או לא... אני חושבת שמי שראה לאן זה התפתח היו בעלי ואימא שלי. Mm -hmm. זאת אומרת, אני חושבת שזה קרה אפילו תוך מספר שבועות מהקבוצה הראשונה שהייתה אצל אימא שלי בבית עם שש נשים, ואני זוכרת שיום אחד הגעתי הביתה אחרי משהו כמו חודש, באיזה ראשון אחד בלילה, ואז בעלי מסתכל ואומר לי, חלי, את תצטרכי להכשיר מנחים. מה? לא הבנתי. ואז קבוצה ועוד קבוצה, ופתאום תוך מספר חודשים הייתי עם 15 קבוצות באובר בוקינג, והוא כל פעם אמר לי, אה, את צריכה להכשיר מנחים. הייתי אומרת לו, אתה מדבר שטויות, כאילו, אנשים רוצים אותי. אנשים באים אליי, הם לא רוצים עכשיו שאני אביא מישהו אחר שיעבוד תחתיי. כן. ולא הקשבתי לו. אבל אימא שלי ובעלי, היו אלה שם שדחפו אותי כל הזמן, והם כאילו ראו את מה שהולך לקרות. אני לא הבנתי בכלל מה הם רואים. אני חשבתי ש... אוקיי, אני גבוסה קבוצות, ואני... באמת הבנתי שיש לי איזה משהו שאני נ אבל לא ציפיתי, וגם כל כל שלב יצאנו, הייתי עם הקורס הדרכה הראשון שיצאתי, וזה היה במקרה, כאילו אחת המשתתפות שרצתה אצלי במשקל הזה, פתחה בבית בסלון, כן. וראתה אותה... באופן עצמאי. באופן עצמאי, כן, כן. נכון, כן. ראתה נכון. אותה, ראתה אותי, סליחה, אחת השכנות, והיא אומרת לי, ראית שהיא פתחה בסלון? אני אומרת לה, די, ובאים אנשים, היא אומרת לי, ברור, כי את לא מקבלת חדשים, אין אצלך מקום. אמרתי, זה מצוין, היא אומרת לי, מה מצוין, איזה קנאית, היא אומרת לה, תעצרי, בכלל לא קנאית, מה קשור? זה מדהים, באתי הביתה, אני רצה לבעלי, מספרת לו, והוא אומר לי, כמובן, איזה קנאית, לא יפה, אני אומרת לו, מיקו, אתה לא מבין שבורא עולם אמר שאין ברירה, אני חייב להעיר אותה, היא לא מקשיבה לבעלה, היא לא מקשיבה לאימא שלה, אני אעשה מעשה, אני אקח את אותה אחת, אני אראה לה שבגלל אין מקום באים אז מה יקרה אם היא תכשיר ש וזה מה שנתן לי ככה את הפוש הראשוני, ואמרתי, טוב, אני אכשיר כמה לאזור עכו, נהרי, החיפה. אבל הגיעה דרישה, ועוד אחד ועוד אחד, התחלנו לקבל פקסים מכל מיני עיריות, ומוועדים וועדי עובדים. אני באמת לא... הגדילה הנכון הייתה מאוד מהירה, יחסית, לעסק. אבל מצד שני, אני נתתי לעצמי לגדול, ממש עקב לעקב ביכולות שלי, כי היה לי מאוד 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 חשוב. לשמור על הקיים, זאת אומרת, תמיד לפני כל גדילה הייתי עושה עם עצמי בדיקה ואומרת, רגע, מה יקרה אם אני לא אצליח לתת שם את השירות הכי טוב? מה יקרה אם אני לא, אם אני לא אוכל לעמוד באותם, בכל, בכל המטלות? בכל זאת, אני בן אדם אחד, כן. ואני צריכה לתת שירות לכל כך הרבה אנשים. האם זה יפגע בי? וברגע שהייתי רואה שיכול לקרות מצב שאני אפתח קבוצה, נגיד, אני זוכרת שהיה אז דרישה מירושלים מטורפת, אבל ירושלים באמת, מבחינת ימים, אני לא יכולתי להכניס את זה ללוז, אפילו ללכת לבקר שם פעם אחת. עצרתי את זה, אמרתי, עד שאני לא אוכל לעשות את זה, זה לא יקרה. כי אם הדבר הזה לא יעבוד, זה יהרוס לי את כל מה שבניתי. Mm -hmm. אז תמיד היה חשוב לי לפעול ולעבוד, קודם כל במקום להגן על הקיים, ולשים גדילה של עוד שני אחוז קדימה, שאני אוכל למתוח את הכוחות שלי שם טוב, אנחנו הולכים אז לצלול ככה יותר לעומק של הדרך הזאתי, okay. של השנה המרשים. כן. Okay. מיד אחרי הפתיח. Okay. בעולם שבו החזות החיצונית הפכה להיות העניין עצמו, בעידן שאנו מוקפים בו בפייק, בזיוף ובתרבות ששואפת להצלחה אינסטנט, כמעט ואין שיחה אמיתית על הדרך. על הקשיים, ההתמודדויות, האתגרים והכישלונות שהם חלק בלתי נפרד מהחיים עצמם וממה שאנחנו קוראים לו הצלחה. בפודקאסט בודדים בצמרת, ערן שטרן נראה נשים וגברים המובילים בתחומם, החושפים באופן אמיץ וללא מסכות את הדרך שלהם לצמרת. אנחנו מדברים על הכל בלי פילטרים, על האתגרים, הקשיים, הכישלונות והמחירים האישיים שנדרשו מהם להגיע לאן שהגיעו ולהפוך למי שהם. זו הזדמנות אדירה לשמוע באופן אינטימי, ללא אגו וללא פסון, על המסע האמיתי של אותם אנשים, הבודדים בצמרת. לפרקים נוספים בפודקאסט חפשו בודדים בצמרת ואפליקציות הפודקאס האזנה נעימה. ברוכה הבאה, חילי ממש. ברוך הנמצא, וכמה כיף ומרגש אותי. זה מחזיר אותי אחורה, שנים אחורה. כן, לגמרי. <laughs> אני חושב שה... ש... ניסיתי לחשוב מתי אנחנו מכירים, אני חושב שזה איפשהו 2008. הזמנתי אני... אותך אז פעם ראשונה לצוות שלי לתת נכון. שם סדנה של הסוד <laughs> שהיה אז. נכון, וואי, וואי, וואי. נכון. האמת שאף פעם לא לא חושב שדיברנו על זה, אבל את יודעת שהיה משהו מאוד מרשים בעיניי ב... ואיך שזה קרה זה נורא הפתיע אותי, כי לא נתקלתי בהתנהלות כזאת לפני כן, אז ניתן להגיד, לא יודע אם את זוכרת את זה אפילו. זה היה יום רביעי בערב. נכון. שש בערב כזה, אני חושב, אני מקבל טלפון, ואת שואלת אם אני עושה הרצאות, ואת אומרת, יום שישי, זה היה ליד עכו שם, לא איפה בקריית מוצקין זה היה. בקריית מוצקין, נכון. יום שישי בבוקר, זה עשר בבוקר, אתה מגיע להעביר הרצאה. אמרתי, דיברנו על המחיר והכל, אמרתי לך, אוקיי, ואני מעביר לך כאילו הזמנה, ל� בטוח לדעתי שלוש דקות הוא כבר היה חתום אצלי, אני הייתי כאילו לא ראיתי התנהלות כזאת. והגעתי לשם ביום שישי וזה היה מאוד מרשים לראות באמת את הקבוצה הזאת של המדריכות שלך ואיך היה חשוב לך כאילו שגם קנית להם ספרים אם אני זוכר. נכון. קנית להם את הספרים גם אני חייב להזכר. אז ככה ככה הכרנו את ככה הכרנו, נכון. אז זה בא לכמה כיף וכבר עשינו רעיונות כאלה דומים בעבר אבל. נכון. אז היום באמת מתארחת בפרופורדקאסט חדש שככה יוצא ממש בימים אלה לאוויר שנקרא בודדים בצמרת והרעיון הוא בעצם להביא את הסיפורים ולשמוע את האנשים על הדרך שלקחה אותם לאן שהם הגיעו ואיפה שהם נמצאים כי הרבה פעמים מדברים על ה... Uh, על ההצלחה, מדברים על הפסגה, מדברים על ההישגים, אבל uh, מעט מדי לדעתי מדברים על כאבים. בדיוק על הכאבים, על ההתמודדות, על הקשיים אולי, על האתגרים, על קישונות, נכון. מה שזה לא יהיה. אז uh, למי שלא מכיר, אם לא יודע אם יש מישהו כזה כזה, <laughs> אפילו <laughs> בארץ <laughs> נהדרת עשו דמות, לא? נכון, פעמיים. פעמיים. חושב אנשים אתה מגיע לארץ נהדרת זה אומר משהו, לא? <laughs> <laughs> כן. אז חלי, אימא לארבע בנות, נשואה למיקו, סבתא לשני נכדים ומייסדת רשת תמיכה להרזייה, חלי ממן. אז שאלה שאני אוהב להתחיל איתה, זה מי זוכה לי? וואו, אז בראש ובראשונה, אני באמת אימא לארבע בנות, יש לי ארבע נסיכות, ואני הסבתא הכי גאה בעולם, כן, אני סבתא לשני נכדים, כשנכדה בת שלוש, הוא נכד בחמישה חודשים, ונשואה למיקו. אני חושבת שהם... חלי, חלי, בין אם זה בחיים העסקיים ובין אם זה בחיים האישיים. אותו זאת אומרת, אותו דבר. אני בדיוק אותו דבר. זאת אומרת, אני חושבת שגם כל העסק שלנו, הזכרת את זה עם הצוות שלי וכולם, היה חשוב לי תמיד לבנות משפחה. זאת אומרת, mm -hmm. אני אשכנזייה, אתה יודע, אני ממן okay. מהבעל, okay. אז אני קשנטובסקי <laughs> מהבית. ואתה <laughs> יודע, משפחת קשנטובסקי, אחות אחת קיבלתי בחיי. ותמיד היה לי חלום גדול שתהיה לי משפחה גדולה. היה לי חלום כזה שיהיו לי אחים גדולים, אחיות קטנות. אז ההורים שלי לא הביאו לי את זה, לא הג אז ממש יצרתי את הצוות שלי, שממש, אנחנו הפכנו להיות משפחה, זאת אומרת, כל מי שנכנס לצוות, yeah. בין אם זה... קח לדוגמה, מישהי שעזרה לי בתחילת הדרך לפני 23 שנה, שהייתה עוזרת לי בגבייה של הקבוצות, והיושבת mm -hmm. איתי כל שבוע בידי, בל... ועם הזמן הבת שלה פתאום התחילה לעבוד אחרי צבא, כי העבודה yeah. מזדמנת, והיום היא אחראית לי על צוות טכנולוגיה, זאת אומרת... אספתי תמיד בדרך אנשים שאני מאמינה בהם, סומכת עליהם וטוב לי איתם ולאט לאט, אתה יודע, הם התפתחו איתנו בתוך החברה. אז אני באמת אותו בן אדם, אני לא חושבת שאני שונה משום כיוון. אז בואי בוא תספרי קצת ככה, אה, אולי מה מבחינתך, לא יודע, כמה נקודות הציון הכי משמעותיות בדרך שלך? אני חושבת שהנקודה הכי הכי משמעותית שאני מסתכלת היום לאחור זה היה הרגע שחזרתי לארץ, הרי אני גדלתי בארצות הברית. בגיל 14 עזבנו את ישראל, ההורים שלי החליטו שאנחנו צריכים לעזוב לגור בארצות הברית, עברנו לגור בארצות הברית. בחודשיים הראשונים שהגעתי לשם הייתי כזה במין מלחמת עולם עם ההורים, הייתי בטוחה שאם אני אבכה ואייסד בעיות, אז יגידו לי, טוב, תחזרי לגור בישראל. זה לא קרה. זה לא <laughs> עשה <laughs> להם רושם. זה לא עשה להם רושם, לא, ממש לא. ואז אחרי חודשיים אמרתי, זאת אומרת שהסתכלתי יום אחד במראה ואמרתי לעצמי, טוב, את, בכל <laughs> את... זאת, באמריקה, את יודעת, בוא. את לא <laughs> נמצאת באיזשהו כפר. <laughs> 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 בואי תפיקי את הכי טוב שלך, יש לך ארבע שנים, תתן את מה שאת יכולה, תעשי חיים, ביום שאת מסיימת את י"ב, אורזת מזוודה, ואף אחד לא יכול להגיד לך כלום, ובמשך ארבע שנים הייתה לי מנטרה שכל דבר, כל פעם מתאים את ההורים שלי, אני בגיל שמונה עשרה חוזרת לישראל, אני בגיל שמונה עשרה חוזרת לישראל. כולם היו בטוחים שאני סתם נכנסתי לאיזושהי מנטרה, אתה יודע, של דווקא ולא... ביום שסיימתי ללמוד, טקס י"ב, זרקתי את הכובע בסיום הגרדריישן, אני זוכרת שאז מיקו ובעלי אז היינו חברים, אני יושבת אצלו בדירה ואני אומרת לו, מיקו, אני חוזרת לארץ, אתה בא? מסתכל עליי והוא אומר לי, חלי, די, משחררו <laughs> אותך מהמשפט הזה, כאילו בואי, די, רדי מהעץ, אין מה לנסוע, אמרתי לו, לא, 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 אתה לא הבנת, אני חוזרת לארץ, איתך או בלעדיך, אז זו שאתה בא איתי... באמת בית, התכוונת לזה? במי, במיליארד אחוז. או שאתה בא איתי או שאני נוסעת. אמרתי לו תקשיב אותי הביאו לארה״ב בכפייה כאילו כפו עליי. אני לא מוכנה להאמין שבישראל אי אפשר להצליח. אני חושבת שפשוט הרימו כאילו אנשים הגיעו לכאן והרימו ידיים מהר מדי ואני מאמינה שבישראל גם אפשר להצליח. אני רוצה לנסות שנתיים שלוש חמש לא משנה מה תמיד אפשר לחזור לכאן. ואז הוא בא לי אימא שלי ואומר לה תקשיבי טוב את מכירה את הבת שלך כשהיא מחזיקה משהו לא יעזור. אני טס איתה לישראל לחודשיים שלושה <laughs> אני אוציא לה את הג'וק הזה מהראש, אני אראה לה כמה רע שם וכמה לא משהו שם, ואני מבטיח לך, אני מחזיר אותה לכאן, יהיה לנו שקט. <laughs> וככה היה, אני זוכרת... לא עבד, לא. אני זוכרת שכל החודש הזה שהתארגנו, למכור, לעשות, להתארגן, כל מה ששמעתי מכולם, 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 היה, וואי, את לא נורמלית, אין עבודה בישראל, וכולם בורחים מישראל, ומה תעשי בישראל, ואת תבקיע ליום הזה, ואת ידידה מפונקת, ויותר מדי טוב לך, ו... אז למה באמצע רוצים לחזור? אם זה כל מה ששמעת מהסביבה, למה באמצע? זה באת? לא עניין אותי מה שהם חושבים. אני עניין אותי דבר אחד, להוכיח לעצמי ולהוכיח לכולם שגם בישראל אפשר להצליח. אני הגעתי לכאן עם מטרה. ה... ה... למה זה היה חשוב לח... כל להוכיח את זה? תראה, היה לי טוב בארצות הברית, כן, בוא, למדתי, עבדתי, הייתי תלמידה תיכון, אתה יודע, כאילו, גדלתי באמת עם... בגיל 16 רכב, לא היה חסר לי כלום, אבל... ואני בן אדם של אנשים, אני בן אדם שאוהב אנשים, אני אוהבת, אני אוהבת את מה שקורה בישראל, את המקום הזה שאתה דופק בדלת ונכנס לחבר לשתות קפה. <אז> נכון שהיום זה פחות קורה, כי אנחנו יותר עסוקים, אתה יודע, במרחקים, כן. אבל אני אוהבת את המקום הזה, ש... ו... וככה רציתי לגדל את הבנות שלי, לא הסכמתי לגדל את הבנות שלי, כאילו את המשפחה שחשבתי שתהיה לי בעתיד, במקום כזה שאתה יודע, הם יגדלו, שאני אפחד שהיא תרד לשחק למטה ברחוב. לא הסכמתי, ואמרתי בואי, לחזור תמיד אני יכולה לחזור כשהגעתי לארץ אז בהתחלה לא סיפרתי ויצאתי בהצהרות שאני באה להישאר, אמרתי אני באה, נבדוק, נראה מה יהיה ואז התחלתי לשתף את בדודה שלי ועוד חבר ילדות טוב שלי שאני רוצה להישאר אז הוא היה אומר לי, זוכרת שהוא הסתכל, אמר לי חלי, מי שעובד קשה עובד מצליח בכל מקום ואני באה לעוד בדודה שהיא גם כן בדיוק פתחו איזה עסק והיא הצליחה, אמרה לי אם את תתני את מה שיש לך לתת, את תצליחי בכל מקום ופתאום התחלתי לשמוע דברים אחרים, כאילו אז אמרתי לעצמי, רגע רגע, הרי כל מי ששם באמריקה אמר לי את מה שהוא אמר, כי הוא לא הצליח. Mm -hmm. כי הוא לא, אז זה מה שהוא מאמין, הוא לא דיבר כן. עליי, הוא לא יודע, יודע מי אני, שלו. מהמקום שלו. וכשהגעתי לארץ, אז גם אותם חברים שכאילו אמרו לי שזה אפשרי, הם גם לא דיברו עליי, הם דיברו על עצמם. אז אמרתי, בואי, זה המקום שלך להבין שהכל אפשרי. אז מבחינתי הנקודה הכי משמעותית, והיה לא פשוט בשנים הראשונות, אני זוכרת, אספר לך שהיה לי רגעים, מרן, שהיינו אוספים, הייתי אוספת בבוקר 10 אגורות ל-10 אגורות לנסיעות, לא היה לי רכב, לא היה לי כלום, אבל זה לא עניין אותי, היה לי חלום, באמת. שמה החלום היה אז? החלום שלי היה להראות לאנשים שאפשר להצליח בישראל. זה היה החלום שלי, להוכיח לכל מי שקם ועזב, ובאמת, יש לי המון כבוד והערכה ואני יכולה להבין, אבל בואו, זה הכל עניין של מה שאתה מאמין שיכול לקרות. אני זוכרת שיום אחד הייתי בהיריון מתקדם עם הבת שלי לילוש והמצב היה באמת מצב לא טוב ממש מבחינה כלכלית ונשארנו ככה עם מאות שקלים בודדים אחרונים ובעלי רץ וקנה לי ספר הריון ולידה כאילו אתה יודע ב-70 שקלים שזה היה מבחינתי אז כאילו 7,000 שקל היום להוציא על ספר ואני זוכרת שאני הסתכלתי עליו והוא כל הזמן היה במקום כזה שבוא נחזור ובוא נחזור ובוא נחזור והוא היה משגע אותי והייתה תקופה שהוא גם נסע לאיזה חודשיים כאילו ואני זוכרת אחד הסתכלתי, אמרתי לו מיקו, תקשיב, תקשיב לי טוב, תסתכל עליי. תן לי זמן. בוא נפסיק לחשוב שאפשר לחזור. בוא תנטרל את זה מהראש שלך. בוא ניתן את המקסימום. אני מבטיחה לך, לא יהיה אחד בישראל שלא יכיר את חלי ומיקו ממן. וואלה. זה היה המשפט. רגע, רגע, אז אני חוזר לשאלה ששאלתי בהתחלה, אם יש נקודה שבה החלטת שתגיד לפסגה. יכול להיות. אז אם איזושהי נקודה, כאילו, זו אמירה. כן. לא, להגיד אמירה. אני לא ידעתי בכלל לא מה אחד, אני לא הולכת לא לעשות. לא, לא, עדיין. כן. יש פה אמירה, אם לא יהיה פה אף אחד שלא יכיר את השם. נכון. מי קומא חילי ממן, זו אמירה. ו נכון. ו האמנתי בזה. אני לא ולא, לא, לא... ולא. מה עשית באותה תקופה? כלום. כלום? מה כלום. לא עבדת? עבדתי, בעלי הוא קבלן בניין, ואז <coughs> התחלנו לעבוד על רישיון שלו לקבלן, הוא היה עושה עבודות שיפוצים, הייתי עוזר לו, בעניין חשבונות, אתה יודע. <coughs> לא עשיתי משהו שהגשים אותי, עזרתי לו, ממש בדברים קטנים. אבל אני ידעתי שמשהו יקרה, אני לא יודעת מה, אני... מאיפה זה, כאילו, הידיעה הזאת. מה, ת... היום בדיעבד, את יודעת להסביר אותה? תראה, היום בדיעבד שאני מסתכלת, נגיד, על... על אנשים מסביב, או על ילדים מסביב, בכלל, אני גדלתי בבית שאין לי מושג מה אימא שלי עשתה שם, אבל היה לה מין קטע כזה שלא משנה, והייתי, אתה יודע, תלמידה בינונית, לא הייתי איזה מבריקה, אבל היה תמיד לאימא שלי את המשפט שהייתה אומרת לי, כשאת תרצי... גם חול יהפוך לזהב. <laughs> ככה, זה תמיד הדהד לי. איפה שהעתיגי, גדל דשא בחיים. היא תמיד, היה לה מין אמונה טוטאלית בי, כאילו, אימא אמא שנפטרה בזמן הקורונה, לא מקורונה, מהמחלה, אבל זה היה משהו כזה שהיא תמיד מבחינתה, כאילו, אני הכי טובה, אני הכי יפה, אני הכי חמה, אני הכי מצליחה. ובוא, אני לא הייתי אחי, הייתי ילדה. הייתי ילדה טובה, הייתי ילדה רגילה, גם היו רגעים שהייתי ילדה פחות טובה. אבל היה באימא שלי משהו כזה שמאוד מאוד האמין בכל מה שאני עושה. וכשאני לקחתי על עצמי משהו ונגיד רציתי לעשות, היא אמרתי לי, אם את רוצה הכל יקרה. Mm. וזהו, אלה הזרעים שזרעו בי. <laughs> <laughs> אז <אח> זו הייתה הנקודה הראשונה, חזרה לארץ. החזרה לארץ, הייתה לי הנקודה הראשונה. והמקום הזה שבאמת לא ויתרתי, אני לא, והיו תקופות שהיה הכי קל לקום לערוץ מזוודה ולנסוע, ואתה יודע שיש לך עכשיו גם עבודה, ואתה יכול ישר צ'ק לחזור לעניינים, אבל היה בי משהו שכאילו אמר, זה אפשרי. זה אפשרי, ולגדול פה. אז זה היה כביכול הדבר שמבחינתי הוא הכי משמעותי. כאילו, אני כל הזמן שואלתי את עצמי, מה היה אם הייתי נשארת שם? מה, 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 כאילו, בואי נסגר דלתות מסתובבות, מה באמת היה לדעתך? הייתי מצליחה גם שם, אין לי בכלל ספק. אין לי ספק. אבל אני לא יודעת אם בלב הייתי מרגישה את השלמות שיש לי בארץ היום עם המשפחה, ושאני מוקפת באנשים שבאמת אני סומכת עליהם ואוהבת אותם, עם חברים שהם איתך מילדות וחברים שאספתי לאורך כל השנים. שלא תיתה, עד היום, יש לי חברות מאוד מאוד טובות שם, שאנחנו בקשר מטורף, הן באות אליי כל שנה ואני אליהן, אבל יש משהו בישראל שלא יעזור, כאילו, יש את הפלוסים, יש את המינוסים, כן, כן בואו, <laughs> אבל <laughs> מבחינת, <laughs> על... מבחינתי כחלי, יש משהו שאני לא חושבת שהייתי יכולה לקנות אותו בארצות הברית, מבחינת ה ה ה הסיפוק שיש לי ה ה של האהבה והחברתי והמשפחה שהם כולם סביבי. <laughs> אז מה הייתה הנקודה הבאה? הנקודה הבאה הייתה, אני חושבת ש... כשהגענו בתחילת הדרך והתחלנו לבנות את כל המהלך של הקבוצות והכל. אז היה שלב שהגענו משהו כזה כמו עד נתניה, עד אזור נתניה, וזה כאילו תקרת זכוכית כזו שבניתי לעצמי. בהתחלה היית בכלל רק בצפון. הייתי רק בצפון, בהתחלה התחיל בעכו, בקריאת חיים אצל אימא של איבוביץ. עד רעית. שאנחנו הכרנו 2008 עדיין היית רק בצפון. הייתי אצל... רק, בצפון, רק בצפון, הייתי כן. רק בצפון, ואז הגענו לשלב כזה של עד נתניה. ואתה יודע, וזה עוד היה ב... כמו הכל בבית, אתה יודע, אחותי אז עבדה איתי ועשתה לי, אתה יודע, עבודת ניירת, לא מזכירות, לא, כאילו, אתה יודע, מאוד מאוד אינטימי וקטן יחסית. שוב, ביחס לזה, זה לא היה כזה קטן, היום אני מצ... מנסה לה... מצליחה להבין. ואז פתאום הגיעה דרישה מאזור תל אביב. אז אמרתי, טוב, בואי. להיכנס לאזור תל אביב, להתחיל להדרים, זה להתחיל להיכנס למשחק, ל, ל, למשחק של הגדולים, mm. את לא יכולה עכשיו להיכנס, את צריכה לבוא אחרת. ואז אמרתי אוקיי, עצרתי, ואמרתי, הלכתי לקחתי חברת מיתוג, לעשות לוגו חדש, נראות חדשה, שהפרינט תהיה בצורה מאוד מאוד איכותית, מאוד חשוב לי תמיד שהדברים יהיו מונגשים okay. בחוויה הכי טובה שיש, זה דברים שלא ויתרתי מ-day ואז פתאום הבנתי ש... מיתוג, את יודעת מי בכלל פעם שחשב הולכים לקרפיקאי, עושים לוגו, <laughs> כאילו מה עכשיו משרד מיתוג, שפה מיתוגית. לא, לא ממש הבנתי, אני זוכרת עוד, אתה יודע, כאילו בתחילת הדרך שהתחלנו, אז בנינו אתר אינטרנט. אני זוכרת שישבתי עם הבחור שבנה לי אז את האתר, ואמרתי לו, קובי, תקשיב, אני פותחת קבוצות, אבל אני רוצה מאוד שיהיה לי אה, באתר תפריטים חינם, מתכונים חינם, פורום חינם. אז הוא אמר לי, למה? אמרתי לו, תקשיב, לי אין יכולת להגיע לכל ישראל, ויש הרבה אנשים שרוצים לרזות, מה אכפת לי לתת להם את זה? כאילו, בוא, כן. אני רוצה לתת להם את הדברים האלה, וגם מבחינתי זה דרך שבסוף יכירו אותי, ואתה יודע, מספיק שמישהי שעכשיו נכנסה לאתר מתל אביב, ויש לה גיסה בחיפה, אז הגיסה תבוא לרזות אצלי בסוף. אז ברגע שהבנתי שאנחנו נכנסים לאזור מרכז, ועשינו איזשהו תהליך מאוד מאוד רציני במיתוג, בשפה, התחלתי להבין שזה כבר עסק, זה לא תחביב, עד כאילו. עד אז חשבת שזה כבר הייתי מרבה זמן. עד היום, לא שומעים אותי, נכון? עד היום כבר לא שומעים אותי, נכון? עד היום. מה, תחביב? עד היום מבחינתי זה ההובי הכי גדול שלי, העבודה שלי. אמיתי. אני מתעוררת כל בוקר, ערן, ותמיד אני צוחקת את הבת שלי, שאני אומרת לה לילול, שאת שומעת, היה לי קצת זמן, אני אומרת לי, אמא, רק אל תגידי את המילה הזאת. אם היה לך זמן, זה אומר שיש פרויקט חדש. הם תמיד נלחצים כשאני אומרת, היה לי קצת זמן. קצת זמן זה שעה של שקט בראש. אמא, רק אבל כן, אני נהנית מאוד ממה שאני עושה, מאוד מאוד מאוד. אני חושב שאי אפשר לטעות בזה. אי אפשר לטעות בזה. אני חושב שגם כשנכנסים למשרדים שלכם, זה מאוד ניכר שם שהנאה זה חלק מהעניין. דפנטלי, דפנטלי. כאילו, שוב, אתה יודע, צוות העובדים, ובכלל, אנשים בעבודה נמצאים בעבודה יותר ממה שהם בבית. בוא, הזמן שלי בבית, הוא, אני אשנה, אולי אני יותר שעות כי אני ישנה בבית okay. <laughs> אבל במהלך שעות <laughs> עירות. שעות עירות אתה נמצא okay. במשרד רוב היום ואתה רוצה לייצר חוויה אתה רוצה שבן אדם יגיע לעבודה עם הרגשה טובה עם חיוך שיהיה לו נעים שיהיה לו כיף להיות שם, שם עכשיו העתקנו דרך אגב את המשרדים למקום חדש כאילו יש לנו משרדים חדשים שהפכנו את זה בכלל בכלל לחוויה משפחתית מטורפת, כאילו לא עזבנו את המקום הגדול שהיה, okay. שהוא היה מטורף, כן, okay, מדהים, מדהים, אבל שוב הקורונה. אני חושב שגוגל מקנאים, היו מקנאים במשרדים שהיו לכם שם. נכון, נכון. אז יצרנו את זה עכשיו, אבל בצורה יותר אינטימית קצת, כי הגיעה הקורונה ועשתה לא מעט שינויים, וחלק מהצוות היום עובד מהבית, אז אתה יודע, מבחינת הגודל לא היינו צריכים, ועשינו כל מיני מחסן לוגיסטי אחר, אבל... אז הבנות נכנסות בבוקר ואומרות לי, חלי, אנחנו באות לצימר כל יום, זה ממש, יצרנו שם תחושה של צימר עם עצה פרי בחוץ, ו, אבל זה כיף לי, כיף לי שהם, כיף להם בעבודה. Okay. אז זו הייתה נקודה שנייה, ואני אקח נגיד נקודה שלישית משמעותית. נקודה שלישית משמעותית, אני חושבת, הייתה לפני משהו כמו... אני אפילו לא הבנתי שהיא נקודה משמעותית, <אז> אבל זה היה משהו כמו לפני איזה חמש שנים לדעתי, שיום אחד, הבת הבכורה שלי עובדת איתי, לילוש. היא הסתכרה מהצבא, ואז היא אמרה לי, אמא תקשיבי, אני לא יכולה להיות בבית, אני צריכה סדר יום, אז עד שאני אתחיל לעשות משהו, אני מתחילה לבוא לעבוד. מה אני אעשה? אמרתי לה, לי יש תקשיבי, יש אצלנו את כל המחלקות. בואי תתחילי לעבור מקום-מקום, עד שתמצאי <תמציא> את מה שאת לשמה. רוצה, ותלכי על זה. <תמציא> והיה איזה בוקר אחד שהיא נכנסה אלי למשרד, והיא אמרה לי, אמא תקשיבי, תקשיבי תקשיב, טוב, אבל אני יושבת בשירות, ואני שומעת הרבה אנשים שמתקשרים ומבקשים תוכנית דיגיטל <תמציא> אני בן אדם פרונטלי, mm -hmm. אני בן אדם של במה, אני בן אדם של אנשים. העסק שלנו זה קבוצות תמיכה להרזייה. אני לא מאמינה בדיגיטל, אני לא חושבת שאפשר לעשות את זה מרחוק. מי שרוצה, שייכנס לאתר, שיוריד את האפליקציה, שהכול חינם. ואז היא הסתכלה עליה ואמרת לי, אמא, את מבינה שמה שאת נותנת בחינם, על זה, על זה אנשים גובים כסף? ואת אולי לא רוצה למכור, אבל אנשים רוצים לקנות. בת כמה היית שם ראנה? בת עשרים. <laughs> הסתכלתי עליה, לא, סליחה, זה היה לפני חמש שנים הייתה בת עשרים וארבע, עשרים אמרתי לה, לא הבנתי. היא אומרת לי, אמא תראי, הרי את אומרת שכדי לרזות צריך להתחייב. <אז>, אז נכון שיש לך מתכונים בתפריטים, אבל תחשבי שעכשיו אני גרה בבלגיה, <coughs> והורדתי את התפריט שלך, ומאוד טוב לי איתו, ונעים לי איתו, אבל התקעתי, ואני רוצה עכשיו <אז> מישהו שילווה אותי. <אז> את לא נותנת את השירות הזה, אז מה הוא עושה אותו אחד, בלית ברירה, הולך למישהו אחר. אמרתי לי תקשיבי, את מכירה אותי. לעשות את מה שיש אני לא אעשה. כי אני גם לא חושבת שזה מה שנכון. בואי שבי, תתחיל לבדוק כל מה שיש לך בעולם בתוכניות ליווי, לא רק בהרזייה. ובואי נתחיל לאפיין מוצר ונצא איתו, אתה יודע, מה אונגווינג? התוכנית שלי הייתה שהמוצר הזה יצא אולי ב-24. כאילו, אולי היה לי לחץ, אמרתי, לאט לאט, גם אולי אולי תתחרט, okay, אולי יעבור, תחצור, לה. אולי יעבור <laughs> לה, אבל אני כאימא, אחד הדברים שחשוב לי שהילדים באמת, שהם אמיתי, לא לעצור אותם, לתת להם להגשים את עצמם, ואני סומכת עליהם. ואז התחלנו לפתח, לאפיין את המוצר, ולבנות אותו, ובאמת, במשך דעה, שמנו כל הזמן תקציבים, והמשכנו לאפיין, ו... וזה היה רחוק שנות אור ממה שאנחנו חלמנו שיהיה. כשהגיעה הקורונה, פתאום הבנתי שיש לי כאן מתנה מטורפת, כאילו, הופ הופ אנשים שרק רצו להתחיל. לי כבר היה מוצר, לא משנה שהיה מוצר בתחילת הדרך זוועת עולם, זוועת עולם, אבל רצנו, אתה יודע, תוך כדי תנועה, שעד היום הבת שלי אחראית על כל הפיתוח המוצר, והיא אחראית על כל הצוות הטכנולוגי שהיום עובד אינהאוס במוצר. אני חושבת שזו הייתה הנקודה השלישית שלי, אחת שהבנתי שזה שהילד בעסק שלך זו המתנה הכי גדולה שיש, כי... זה יכול להיות גם מאוד מורכב. בכלל, כאילו, את דיברת על זה קודם, שמבחינת איך כאילו העסק זה כמו משפחה וכולי, אבל חלק גדול מהמשפחה, דיברת גם על אחותך שעבדה איתה. אחותי עובד איתי, אבא שלי עובד איתי, אימא שלי זכרונה לברכה עבדה איתי, הבנות שלי עובדות איתי. זו המטלה הכי גדולה שיש. זה לא טריוויאלי אבל. זאת אומרת, איך שומרים על המקום הזה ש... דבר לא זולג לדבר, זאת אומרת נכון, שהמשפחה לא זולגת נכון, לאתק והעתק לא זולג למשפחה. נכון, אני אגיד לך, תראה, בתחילת הדרך אני עבדתי, אחותי עבדה איתי, היא הייתה, אתה יודע, ניהלה לי כביכול את המשרד, את כל הניהול של המשרד. אימא שלי הייתה אז, אימא שלי עבדה איתי כמדריכה שהיא הייתה מספר אחת בחברה. ובתחילת וב, הדרך אני זוכרת שבימי שישי אנחנו משפחה שאנחנו כל הזמן ביחד, תמיד ביחד. וכל שישי אוכלים ביחד מאז ומעולם. אימא שהייתה נכנסת ביום שישי, ואימא שלי עבורה המשתתפים היו כאילו, אין, יותר מהילדים שלה, מטורף. הייתה מת... נכנסת ביום שישי ומספרת לי כמה הוא ירד וכמה היא ירדה, וזו תקועה, ואיך אני אעזור לה, ומה לעשות. <laughs> ועד שיום אחד אמרתי לה, אימא תעצרי. אימא תקשיבי טוב. אם בכל סוף שבוע את מתכוננת לבוא ולדבר איתי על עבודה, אז בואי נעצור את סופי השבוע ביחד. <laughs> כי אין מצב. אני מראשון בבוקר עד חמישי בלילה בעבודה. שישי שבת, אני לא מוכנה לשמוע על עבודה. כל חוויה, כל שיתוף, כל עזרה, זה רק בזמן עבודה. כי אחרת אנחנו נגיע למצב שלא יהיה לנו על מה לדבר אם זה לא עבודה. Mm. וזה היה כאילו, בלי להבין בכלל, שמתי איזשהו חוק, שגם הבית שלי היה ככה. זאת אומרת, אני לעולם לא הבאתי עבודה הביתה. זאת אומרת... את לא מדברת בבית עם הבנות על העבודה? אני יכולה לשתף אותם על דברים, אבל לדוגמה, אני אתן לך דוגמה, שנגיד שבוע שעבר הגעתי הביתה ובעלי דיבר איתי על איזשהו ספק. הבת שלי אמרה לו, אבא, תעצור, מה קרה? זה עבודה למשרד. בבית לא מדברים על עבודה. וואלה. לא מדברים. הבנות שלי עובדות איתי כולן, זאת אומרת, עם הבת שלי, כל נגיד כל הארבע? צריך... הגדולה עובד איתי, הבת השלישית עובד איתי, השנייה אני... זה יקרה מתישהו, <laughs> והקטנה, היא תישבר, היא תישבר. והקטנה היא בת 17, אבל היא גם עובדת איתנו המון, היא צמודה אליי ברמות מטורפות, כאילו עושה איתי המון ואני מקשיבה להמון, אבל אם, אם קרה נגיד שהבת שלי טל לדוגמה, שהיא אחראית נגיד על כל המיתוג והפרינט והדברים, והיא לא הגיעה נגיד למשרד, ולא עניתי לה על כמה מיילים, בדרך שאני אהיה ברכב, אז היא תדבר איתי על זה, וכשאני אכנס הביתה, אז או שהיא תגיד לי, אם אחת עוד חמש דקות וסיימנו, אנחנו ממעיטים לדבר על עבודה mm, בבית, מאוד מלא. מאוד נזהרים, כי עבודה תמיד מביאה אמוציות לא טובות. לגמרי. תמיד יכולה פתאום להביא דברים טובים או פחות טובים. וגם אני זוכרת עם אחותי שהיה איזה יום אחד במשרד, ממש בתחילת הדרך, שהתווכחנו ביום חמישי במשרד, אני מביאה ויכוח כזה לא, לא נעים, ובשישי כאילו התקשרתי אליה ושמעתי, אני לא באה היום לארוחת ערב. כאילו, כובעת לי הבטן. Mm. גיסי, שאני מתה עליו. לא הסכים לשבת בשולחן, הוא התקשר אליי ואמר לי בבוקר של שבת, אמר לי תקשיבי טוב, אם אתם לא תדעו לעשות הפרדה בין כעסים של משרד למשפחה, חן מתפטרת ביום ראשון. אין מצב שאני אוותר ואני אפסיד גיסה בשביל עבודה. וזה היה כאילו נקודה שהוא נתן לי כזה מין זפטה, אמרתי זהו. כאילו אז אנחנו יכולות להתווכח ביום חמישי, ומה זה להתווכח? בשישי נכנסות ואוכלות ביחד, וכאילו למדנו. למדנו. זה די, די מרשים, כי זה הרבה, זה, זה, מאוד, זה מאוד מורכב, לא, עסקי במשפחה ביחד. זה לא מורכב, זה, אני חושבת שזו המתנה הכי טובה שקיבלתי בחיים. תראה, יש לי ארבע בנות שהרי איתי, אתה יודע, כן. עסק 23 שנה, זאת אומרת שהבת שלי הייתה בכורה, הייתה בת שבע כשהתחלתי, והבת השנייה בת חמש וחצי, וטל ויובל נולדו לתוך העסק. כן. הן הכי מכירות את הערכים שלי, הן הכי מכירות את מה חשוב לי, הן הרי יודעות בדיוק... זה <אח> גם האמון הכי גבוה שיש, אין מה לומר. הן גם יודעות בדיוק, בדיוק מה ה-go ו-no-go שלי, <אח> ומצד שני הן מביאות את המחר. הן יודעות דברים, ש... ורואות דברים שאני כביכול חושבת שאני יודעת, אבל איפה שנות אור אני לא יודעת את זה, מה שהן יודעות. ואין, אין לויאליות לא יותר טובה מילד, כאילו בוא, זה, אחותי זה לביאה, תנסה כאילו להגיד משהו, יש לי לביאה והבנות שלי אותו דבר. וכשאתה גם... עם המשפחה אתה מן הסתם, כל מי שנכנס לעבוד הופך למשפחה כי אתה באווירת משפחה. כן. אז זה מתנה ולא צריך לפחד מזה, כי הפלוסים עולים על המינוסים. <laughs> דיברת קודם על מה הייתה המוטיבציה שלך בתחילת הדרך. נכון. ואמרת שלא יהיה בית בישראל שלא יודע מי זה. <laughs> נכון, <laughs> וואי. מה המוטיבציה <laughs> שלך היום? וואו. היום... Eh, בזכות הדיגיטל mm -hmm. שפרצנו זה באמת להגיע לנקודה שנוכל לגעת באנשים בעולם בכל תחומי הוולנס זאת אומרת אחד הדברים המדהימים שהקורונה היום הביאה לנו זה שהיום אנחנו כבר לא רשת להרזייה היום אנחנו ממש מייצרים פלטפורמה שכל מה שקשור לעולמות הוולנס בין אם זה mm. ספורט ובין אם זה הרזייה ובין אם זה עכשיו אנחנו נכנסים לעולמות הבריאות אפילו שכאילו באפליקציה אני ממש יכולה לתת לך תמונה כוללת לכל הדברים אחד האתגרים בעולמות ההשמנה ובכלל הבריאות זה שאתה כאילו מקבל בכל מקום את מה אתה הולך למאמן כושר, זה נותן לך את האימוני כושר, אתה בא לדיאטנית, היא נותן לך את התזונה, אתה הולך לרופא, הוא אומר לך משהו רפואי, ואין משהו אחד שכביכול אומר לך, רגע, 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 בוא ניקח את מה שנכון לערן, ובוא נבנה קאסטמד לערן, בין אם זה ממצב רפואי חלילה סקרתי, או ציליאקי, או, ותוכנית, הוא צריך עכשיו לבנות מסת שריר וכולי, לאגד את זה באמת במקום בדיגית, עם חוויה דיגיטלית, שאפליקציה שתהיה שם עבור ואנחנו בדרך לשם. אחד הדברים באמת ש... שאני שאנחנו מכירים, שאני חושב שהוא מאוד מרשים אצלך, זה באמת הדרייב הזה שלך כל הזמן להתפתח. נכון. מה זה בשביל איך התפתחות? כאילו, איך את רואה את זה? תראה, אני בן אדם שאני... אני מאוד משתעממת בקלות, אוקיי? זאת אומרת, אני יכולה לעשות משהו, ואם אתה לא ממשיך לרגש אותי, אז אני כאילו, אוקיי, בוא נתקדם. ואני מביאה את זה גם לעסק, כאילו אני תמיד בודקת עם עצמי, אוקיי, אם אני הייתי עכשיו בקבוצה ו, ולא היה משתנה כאן משהו, ולא היו מייצרים לי חוויה חדשה, כמה זמן אני באמת יכולה להיות שם? זאת אומרת, אם אני רוצה להעריך חיי לקוח ולגרום לבן אדם להיות אצלי, לא תשעה חודשים, להיות אצלי שנה וחצי, להיות אצלי שנתיים, להיות, שנתי, להיות אצלי פורגות, 12 שנה, דרך אגב, אני אגלה לך, שאני, שהגעתי לכאן עכשיו, יצאתי מהמעלית, רואה אותי מישהו, מסתכל, הולך ואומר לי, חלי, זה משתתף שלי מחדרה, שהוא mm. ואשתו אצלי בקבוצות, הוא ירד לדעתי שלושים או ארבעים כאילו לפני 12 שנה והוא לא מפסיק להגיע לקבוצות. אז מבחינתי, עד היום. עד היום. אז מבחינתי ההתפתחות זה כל הזמן להביא את המקום של החדשנות כדי לרגש אותך וכל הזמן לתת לך לדברים לחוות. אתה נמצא בבית שהולך קדימה, אתה לא נשארת באותו מקום שהתחלת רק עם הכרטיס קרטון של השקילה ועם המסר שהמדריכה הביאה. זה לפתח את הצוות אתה יודע... שכולם ילמדו קורסים הכי טובים, עם מאמנים הכי טובים שמעבירים אותם הכשרות, זה להתפתח טכנולוגית כדי לייצר את הדור הבא, שתהיה לו חוויה יותר טובה. <coughs> אז אני באמת, כאילו, במקום הזה, בגלל שאני כזו שכאילו, אוקיי, איזה פיצ'ר <coughs> חדש מוציאים באפליקציה, איזה פיצ'ר חדש אני עכשיו מוסיפה, אז, אז יהיה תמיד שהוצאנו ספר בישול, והוצאנו ספר מתכונים, והוצאנו אה, אה, תמיד אפליקציות מתקדמות, ו... ומה שאין לאף אחד. <coughs> <coughs> <laughs> בואו נדבר קצת על המחירים ש... שמשלמים בדרך. <laughs> תראה, המחיר הכי גדול ששילמתי, <coughs> וזה לילות שהכרית שלי הייתה ספוגה, זה מעט מאוד זמן בית. זאת אומרת, אני, אתה יודע, כמו שאמרתי, הבת הבכורה שלי בת שבע והקטנה שלי בת שבע עשרה, זאת אומרת <coughs> שאני... הם, הם, הם כל חייהם מכירות אימא שעובדת מצאת מצטח המעשיית הנשמה. זאת אומרת, אני מאלה שקמות מוקדם בבוקר, ותבין, העבודה שלנו היא עבודת ערב, אתה יודע, אז קבוצות זה לסיים בעשר בלילה. כן. אז בתקופה שהדרכתי חמש עשרה קבוצות, זה היה מראשון עד רביעי עד עשר בלילה אני עובדת. חמישי תמיד זה הכשרות צוות, שישי שבת זה היה זמן בית. אחד הדברים, לא מזמן בדיוק עלינו על זה שיחה בבית, הבת, הבח... הבת השלישית שלי, טל, סיימה תיכון. ולצערנו, כן, מסיבות תיכון, מודיעים לך שלושה שבועות מראש. אבל כמה זמן קובעים איתנו הרצאות מראש, רן? כן, חודשים לפעמים. חודשיים, יכולים, שלושה. קבעו כן. איתי אז הרצאה במעלה אדומים, עכשיו, אתה יודע, אם זו הרצאה של משהו קטן, אז אתה יכול להתגמש. אבל קבעו איתי הרצאה של איזה כנס בריאות בעיר, שכל העיר הייתה עם שלטי חוצות שלי. <laughs> עכשיו, איך אני יכולה להודיע שאני לא מגיעה? מסיבת סיום של י"ב. והיא כעסה עליי. אבל מה זה קשה על ערן? הילדה לא הפסיקה לבכות, אבל היא ממש כאילו, היא שבוע לא דיברה איתי אחרי. היום היא מסתכלת לאחור והיא אומרת, הגזמתי. כאילו, נכון? זה מבאס? אני יכולה להגיד לך שזה היה אחד הרגעים הכי קשים שלי. איך את... כאילו, היה לך מאוד ברור מה הבחירה שלך שם? כן. כן? כן. כן. יש לי משהו... שאולי זה טוב או לא טוב, אני לא יודעת, אבל משהו באחריות אצלי הוא כאילו, זה לא משנה מה, כאילו, כשלקחתי אחריות על דבר מסוים, זה יהיה מאה אחוז, ואני לא יודעת משהו פחות. וכן, הרבה, לצערי כן, אבל הרבה יותר קל לך לאכזב ילד, שכאילו בוא, אה, אה, הוא בסוף יתמודד והוא יגדל, לא יקרה שם. כלום. אני יכולה לספר לך שלפני כמה שנים חזרתי יום אחד מירושלים, מקבוצה, זה היה חורף חנוכה, תקופה כזאת, ממש חנוכה עכשיו. התארחתי שם בקבוצה בירושלים, וחזרתי הביתה, בגשם זלפות, נכנסתי ב-12 בלילה הביתה, ואני כזה נכנסת, ואני רואה כזה את החנוכיה כבויה, וכמה סופגניות כזה ליד, ואני מסתכלת... יש פה סקופ. בבית שלך, עם ממש של סופגניות. יש הכל, יש הכל, כולם יודעים את זה, ערן, כולם יודעים שיש לנו הכל. אני מסתכלת ואני אומרת, וואו, איזה אימא אני. מה היה איתך? כאילו, מה? זה היה איזה 12 בלילה, התקלחתי, עליתי על טרנינג, והלכתי להעיר את ארבעת הבנות שלי. ב-12 בלילה? ב-12 בלילה. הערתי אותן, ביקשתי מהן לבוא איתי החוצה לפינה שלנו, יש לנו כזאת פינה בגי, בחוץ כאילו מחוממת, <מח> ושאלתי אותן עד כמה אני פוגעת בהן בזה שאני לא נוכחת כאן מספיק. <מח> הם איתך לא הבינו מה אני רוצה, הם שינה. אמרו לי, מה נזכר איתך, מה קרה? אמרתי להם, לא, לא, אני לא שואלת סתם. אני רוצה לדעת שיש מצב שהסיפור שאני מספרת לעצמי, שהכל בסדר ולא קרה כלום, ואתם מאוד גאות וזה וזה, ואני סתם מאכילת את עצמי לוקשים. כאילו, יכול להיות שאני עושה כאן משהו שאני לא יכולה אחרי זה... הוא אמא, אחת, אנחנו מאוד עייפות. שתיים, מה זה צי מהסרט השטוטי שלך? נכון. את לא בבית הרבה, אבל את שם כשאנחנו צריכות אותך במיליון אחוז. לא יהיה פעם שנרים טלפון ונצטרך משהו ולא תעמדי כמו לביאה. ואז הבת שלי, טל, אומרת לי, אמא את יודעת, יש לי הרבה חברות שהאימא מגיעה הבית שהן מגיעות הביתה והאימא מגישה להן צהריים, אבל האימהות האלה לא יודעות עשירית על מה עובר עליהן בחיים. אז זה שהיא נוכחת בבית, זה לא אומר שהיא בבית. זה לא הכמות. זה לא הכמות. אז תהיה רגועה. וזה נתן לי כזה, שוב, לכמה זמן, אתה יודע, תמיד היה לי צחוק שהייתי אומרת שכשאני אמות, תהיה רשום על הקבר, היא מתה בגלל המצפון. <laughs> <laughs> היום אני אומרת שאני אמות, תהיה רשום, היא מתה מעייפות. <laughs> אבל, אבל כן, המחיר הכי גדול זה ה, הזמן, והמחיר השני זה הרבה דברים שוויתרתי על עצמי, כאילו... כמו מה למשל? תראה, כל מי שמכיר אותי, תמיד, תמיד, תמיד הייתי מאלה שיוזמות מסיבות בנות, סופי שבוע בנות, תמיד לא עשיתי, כאילו... שנים ראשונות ויתרתי, כי אמרתי, אין מצב. זה... בכל הקטע החברתי? בחברתי, כאילו, אבל אני הייתי מאלה שמאוד מאוד, מאוד, תמיד היה לי קטע כזה של בואו נעשה מפגש בנות. כאילו, אתה יודע, ערב בנות, פסטיבל בנות, אבל ברגע שהתחלתי ללמוד עסוקה, אז כל זמן שהיה לי פנוי, היה לבית, היה לבנות, כאילו, לא הסכמתי. אני זוכרת שיום אחד כל החברות שלי טסו לאילת, לוויקנד במפתיע. ואני לא טסתי. כאילו, אני בחרתי לא לטוס, אפילו לא דיברתי על זה בבית שכולם נסעו. ואחת החברות שלי מתקשרת לבעלי בבוקר, היא אומרת לו, אתה יודע שאנחנו טסות כולנו לאילת וחלי לא מגיעה? הוא אומר לה, למה היא לא מגיעה? היא אומרת לו, כי היא לא נעים לה מכם, כי היא לא בבית, כל ה... כאילו היא עבדה כל... קשה כל השבוע. אז אמר לה, מה? הוא אמר לה, עכשיו תקני כרטיס טיסה, הוא התקשר אליי, אמר לי, תקשיבי טוב, בשעה שתיים וחצי יש לך כרטיס טיסה לאילת? אתה סע היום לאילת. אופי, גם את צריכה זמן. כאילו, כאילו, לא, אין מצב, אני לא הייתי בבית, הבנות שלי לי, אמא, סעי. וכ אני ויתרתי על זה באהבה, כאילו, שוב, שלא ת... שאף אחד לא ירחם עליי, כן, אני לא איזה אחת שלא ראתה חברים, אני מוקפת חברות וחברים, אבל אני, כן היו רגעים שאמרתי, לא מתאים לי עכשיו, אני צריכה בית יותר. אבל מצד שני, גם למדתי לעשות את הדברים האלה בכיף, זאת אומרת, הייתי יכולה להעיר את הבת שלי בבקשה, היא אמרת לה, מתחילה היום בעשר, כי אנחנו הולכות לדייט ברקפסט. או יום אחד להגיד לה, היום את לא הולכת, אנחנו נעשות היום דייט שופינג. או תמיד חופשות בחו"ל, זה חופשות משפחתיות, כאילו... תשים כל המשפחה לשבוע יחד לסקי או שבוע אחד יחד לטייל, לא משנה, יחד. אז מבחינתי קודם כל היה המקום שבו נבלה ואחרי זה כל שאר הדברים. מה, איך היית מגדירה הצלחה? מה זה הצלחה בשבילך? סיפוק. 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 מבחינתי הצלחה זה להיות מסופק במה שאתה עושה. כאילו, להרגיש טוב. באמת, כאילו, כשאני פורצת עוד תקרה, ואני עושה עוד משהו, ואני לומדת עוד משהו חדש, וככל שאני מסופקת, אני מרגישה את ההצלחה. בתקופות שאני, אין בי את הסיפוק, וכאילו, אתה יודע, זה כאילו שגרה, ואין לי משהו כזה שאני מאתגרת את עצמי, אני כאילו מרגישה שאני לא שם. יש איזושהי אמירה, אמונה, אני לא יודע איך, את יודעת, שככל שבן אדם מצליח, אז מתישהו זה עולה לו לראש, או שההצלחה משנה אותו, את יודעת, מכירה את זה מנסתם. איך את חושבת שזה אצלך? תראה, חושבת אז, שזה שינה אותך? אני לא יודעת אם זה שינה אותי, אבל אני חושבת ש... אתה יודע, לפני כמה שנים באה אליי מישהי והיא אמרת לי, את השתנית. ומאוד נעלבתי בהתחלה. Mm. כאילו, אני ישר לקחתי את זה למקום שאתה אומר. כן. ואז אמרתי לעצמי, גברת ממן, בואי, אם לא תשתני, אני. אז את לא תתפתחי. כן. כאילו, למה את לוקחת השתנות למקום לא טוב? אני לא חושבת שזה שינה אותי, ואני לא חושבת שזה בכלל קשור למה שאני עושה בחיים, אני חושבת שהגיל שלנו משנה אותנו, ההתבגרות שלנו, הבשלות, ההבנה בחיים. החוויות החיים. החוויות החיים, אתה לומד בחיים, אתה יודע, אתה מפיק לקחים, אתה אומר, רגע, חשב מסלול מחדש, מה נכון לי, מה לא נכון לי, אני... ממה שאני מקבלת מהסביבה, כאילו תמיד, בין אם זה אני אגיע למקום חדש ויכירו אותי, או בין אם זה... התחלתי לעשות, נגיד, אתה יודע, ג'ל אצל איזה מישהי, שגר לידי. ואז היא אומרת לי, כשקבעתי אותי, את לא מבינה איך התרגשתי, התרגשתי, <laughs> ואני כזה, מה התרגשה, כאילו? <laughs> ואז אני באה, היא אומרת לי, תקשיבי, את לא מבינה, את כאילו, אני אומרת, יואו, זה לא מה שדמיינתי, זה כאילו מישהי אחרת לגמרי, אני דמיינתי. איך <laughs> היא ואני כזה... את את מבינה שזה הסרט שלך, זה כאילו <laughs> הסיפור שאת מספרת לעצמך. <laughs> והיא אומרת לי, לא, תקשיבי, את, אני, אני בשוק, אני כאילו... אני חושבת שאני אותו בן אדם. כן. <laughs> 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 כן. ובכל זאת לא, זה... לא יודע. זה לא שינה בך שום דבר, בהתנהלות, באיך שאת עושה דברים. לא. לא, ממש לא. Mm -hmm. ממש לא. הייתי... תמיד הייתי כזו, גם בילדות, תמיד הייתי מובילה, תמיד הייתי אחת, מאוד, מאוד מאוד מחוברת, מאוד יוזמת, מאוד דואגת לכולם. כן. לפודקאסט הזה קוראים בודדים בצמרת, וכשקראתי ככה את התשובות שלך לשאלות שלי. אמרתי, אוי ואבוי, לאן הבאתי? מי הבאתי לפה? לי את כל הנרטיב. אז בואי נדבר רגע על העניין של בדידות בצמרת, כי זה משהו שאני כן שומע מהאנשים, יצא להרבה לדבר עם... גם לדבר וגם ללוות הרבה חבר'ה בכירים בכל מיני תפקידים או מקומות כאלה ואחרים, והעניין הזה של באמת להיות רגע בודד שם למעלה. זה משהו שהוא די חוזר על עצמו בהרבה מקרים, אבל אצלך... אני לא מכירה את המושג הזה. אין לי רגע של בדידות, ערן, אין לי. אבל <laughs> הבדידות, <laughs> הבדידות, <laughs> הבדידות זה לא <laughs> יש <laughs> או אין אנשים סביבי, זה רגע <laughs> <זה> שהיא תחושה שכל <laughs> האחריות עליי, כל ה... לפעמים עול <laughs> עליי, נכון. זה כבד. <laughs> נכון, אתה יודע, בוא בואו ניקח את השלוש שנים האחרונות שהיא מאז שפרצה <laughs> הקורונה. <laughs> אני תמיד אומרת שיש חלק עד גיל 47, וחלק מאחרי גיל 47 עם הקורונה. זאת אומרת, אתה יודע, פתאום בוקר אחד מישהו בא ומוריד לך את השלטר של העסק, העסק שלי הוא פרונטלי, זה קבוצות, 400 קבוצות במדינת ישראל, כאילו, 180 אנשי צוות. 400 קבוצות, בוא רגע נבין את המשמעות של הדבר הזה. כאילו שזה אומר פחות או יותר כמה אנשים בו זמנית שמקבלים... 20 אלף איש. 22 אלף איש, כן. אז אתה כאילו אומר, מישהו בא ואמר לך, אין לך מה לעשות. כן. ויש לך 180 אנשי צוות שכאילו, אתה צריך לדאוג להם, זה המשפחה שלך, אתה לא יכול להגיד להם ביי להתראות, אני לא מכיר אתכם. אתה מחויב ל-140 מרכזים של שכירויות, אתה כאילו עם, עם הוצאות מטורפות. והיו לי רגעים שאני בכיתי, מה שאני בן בנאדם שלא בוכה אף פעם. ואני זוכרת שכל פעם הייתי, הבת שלי הבכורה כאילו הייתה מסתכלת עליי, הייתי כאילו, אם אתה זוכרת בהתחלה, כל שעה הרי היו משנים... אתה יודע, הנחיות, כאילו היית כבר, היינו בונים תוכנית, לפי כן. ההנחיות הקיימות, קמים בבוקר, הכל אופס, משתנה. כן. כן. משתנה. והיה איזשהו יום אחד שכאילו, זה היה ב-15 למרץ, יצאנו הרי ל, ל, סגר, לסגר סגר הראשון, כן. אז ביום שישי, זה היה 13 למרץ, עשינו כאילו ישיבת צוות במשרד בקבוצת מיקוד, ואמרנו, טוב, מה נעשה? ואז בשישי בערב, אחרי שבנינו תוכנית יומיים, חמישי-שישי, פתאום סגר, כאילו מה שבנינו מתכונת אחת, פתאום סגר. אני זוכרת שאני מסתכלת חדשות, מתחיל לרדת לי דמעות, אני כזה, אוקיי, כל מה שבנית הולך לפח, כאילו, שחררי. לקחתי אוויר, נכנסתי לחדר שינה, שמתי על עצמי את השמיכה, פרצתי בבכי של בהלה. ואחרי שעתיים, הבת שלי הגדולה באה ואומרת לי, אמא, מספיק לך נוח. <laughs> ככה, <laughs> אמא, הכל יהיה בסדר. בואי נראה פאודה. קומי. אמרתי, אוקיי, קמנו, והבת הגדולה שלי לאורך כל התקופה הזו, בכל <laughs> פעם שהייתה רואה אותי, פתאום, נכבדת, פתאום כאילו מסך יורד, היא הייתה באה ואומרת לי, <laughs> אמא, אין דבר שאת לא תנצחי אותו. את תראי שאנחנו נצא פי אלף יותר חזקים. הכל בסדר, אנחנו איתך בכל החלטה שלא תהיה. והמשפטים האלה, בוא, אתה לא צריך הרבה. כן. הרי מה בן אדם צריך? בן אדם צריך שיהיה מישהו מאחוריו ויגיד לו, אנחנו, אתה יודע, היה לי שיחה עם הצוות שלי עכשיו, אתה יודע, דצמבר זה חודש כזה של סיכמים. שיחות משואו ועניינים. ואני, ואתה יודע, בשיחה כזאת, ושיחה של שעה, שעה וחצי, שאני מקדישה לכל אחד מהצוות, והיא יושבת, מודה להם על ה... את לכל אחד ב... על... על השנה האחרונה ועל השנתיים של הקורונה, ואז אנחנו, הייתה לי אחת עם הבנות, והיא אומרת לי, חלי, תקשיבי טוב. כשאנחנו נפגשנו ב-13 למרץ, והתחלת לדבר איתנו, ואמרת, תוריד לי זום, תעשי ככה, תעשי, לא הבנו מה את רוצה. אמרנו, בואי, ירדה יודע מה הפרסים הזאתי. מה יש לה? מה זה זום? היא אמרת לי, חלי, אני ודיאטניות, כאילו, מה היא רוצה מאיתנו? היא אומרת לי, אבל תביני, לא משנה מה דיברו, לא משנה מה היה, אנחנו הולכים אחרייך. עיוורים. אנחנו יודעים שלא משנה מה הגיים. בהתחלה אמרנו, בואו ירדה מהפסים, זהו, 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 זהו. חלי השתגעה, אבל היא יודעת מה היא עושה. <אף> אז המקום הזה שהצוות איתך, שאני כבר אוהב הרגעים שלא אטימה אני עושה. אבל הייתי יכולה לקום, והדבר הכי נוראי בתקופה הזאת, שזה הכי לא אני, שכל רגע משתנים דברים, ואתה כל רגע צריך להתאים את עצמך מחדש. אז אתה כאילו אומר, רגע, אני יוצאת כבר לא נורמלית מול הצוות, רגע, אבל אתמול אמרתי ככה, והיום אני אומרת ככה. אבל אמרו לי, חלי, מבחינתנו יש לנו ראש ממשלה אחד, זה רק את. אנחנו אחרייך. והם כל הזמן התאימו את עצמם אליי. ובין אם זה, אם אני מסתכלת, נגיד, אז... ברגעים מסוימים שהיו לי משברים, באמת יש לנו קבוצת חברים מאוד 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 טובה, כאילו mm -hmm. שהם כולם אנשי עסקים מאוד מאוד מצליחים. Mm -hmm. והייתה לי יום אחד שיחה עם אחד מהם, והוא כזה אומר לי, אני שומע בקול שלך, מה עובר עלייך? מה מפחיד אותך? אז מה מפחיד אותי? כאילו רק אני מפחדת, אמרתי לו. אז לא, נואל, תעשי לי טובה. תקשיבי לי, תקשיב לי טוב. הקורונה לא מעניינת אותך. את תתמקדי בדבר אחד, מה תלוי בך ומה את יכולה לעשות. תתחילי לנקות רעשים, תפסיקי להתעסק, את תפעלי, רק מה את יכולה לשנות. סתה, אז, אז אני באמת מוקפת, אנחנו מוקפים בקבוצת אנשים, באמת, אולי זה בצפון, <אז> יש לנו אנשים מדהימים, <אז> אנחנו לא בודדים, <אז> אבל בנים זו החברה הכי הכי טובה שלי, שיש לה רשת של בתי ספר לקוסמטיקה ומקצועות היופי בצפון, שאני והיא בתחילת הדרך, היה לנו ממש חמל קורונה, שהיינו יושבות כל היום, ומדברות, ובודקות, ועושות, והצוות שלי, יש לנו קבוצת מיקוד, שכל הזמן, אתה יודע, דנים ורואים איך להשתפר. אז אני באמת, נכון שהאחריות בשורה התחתונה שלי, והכתפיים שלי, אבל בעלי, והבנות שלי, וההורים שלי שהם עברו לגור אצלי באותה תקופה, והיו, אימא שלי כל הזמן הייתה אומרת לי, הכל יהיה בסדר, את תראי הכל יהיה בסדר. ואיזה בסדר, בואי, איראן, אני לא צריכה להגיד לך מה זה פתאום, <טע> שמישהו בא ולוקח לך ידיים ורגליים ומה שאתה עושה, אבל, אז עם כל הפחד, והיו לי לא מעט, שוב, הכרית שלי בשנתיים האלה, אימא'לה, אימא'לה, מפחדים שבחיים לא חשבתי שבכלל ינהלו אותי פחדים שם, מלעשות התאמות ולהיכנס לעולמות חדשים שבו, מה לבי לטכנולוגיה, אתה יודע? לשבת עכשיו עם אנשים עם אלגוריתמיקה, אנשי ביה... כאילו, תגידו, מה אתם רוצים בחיים שלי, מדברים איתי בכל השפות <laughs> המוזרות האלה, וללמוד את זה כל כך מהר? אז כן, כאילו, אז אני באמת לא בודדה. <laughs> <laughs> דפקת לי את כל הנרטיב. <laughs> סורי, סורי. מה, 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 מה נותן לך משמעות? מה מעניק לך משמעות בחיים בכלל? שוב, תראה, ככל שאני יוזמת יותר, אז יש משהו באמת שנותן לי להרגיש... תראה, אם אני לוקחת את זה קודם כל לחיים המשפחה, אתה יודע איזה כיף זה להיכנס לבת שלי ושהנכדה רצה וקוראת לי סבתא, <laughs> סבתא, סבתא, או שהיום בבוקר להתעורר עם הנכד שלי בן חצי שנה והוא מלטף אותך, כאילו... אבל שצריכים אותי. Mm. בוא, כאילו, ولا. כן. נרגיש להרגיש את החוצה? להרגיש שצריכים אותי, כן, שכאילו באיזשהו מקום אני אני נמצאת שם, בעיקר ממקום שאני, שוב, ככל שאני יוזמת יותר ואני מצליחה, אתה יודע, לייצר דברים לייצר דברים חדשים ולהביא אותם ולהביא לצוות, <אז> אוקיי, הנה, עשינו, בואו תתקדמו ותיקחו את זה הלאה. כי אני כל הזמן צריכה להרגיש שאני יוזמת. יז, ליזום, <אז> ליזום, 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 ליזום. והתחושת סיפוק היום שאת משיגה, נגיד משהו, פרויקט חדש, הישג חדש, זה עדיין אותו דבר כמו שזה היה בעבר? מה זה אותו דבר? כמו ילדה בת שש. כמו ילדה בת שש, באמת, כאילו... תקשיב, אני עולה עם גרסה חדשה באפליקציה ואני מתרגשת כמו ילדה בת שש, אמיתי, כאילו... אבל אני בן אדם כזה של יעדים קטנים, מטרות קטנות, כאילו, אני לא... אני היום יודעת אולי לאן זה יגיע, אבל... אבל בתוך תוכי, אני בן אדם שאני כל הזמן אוהבת להתרגש מדברים קטנים. וזה כיף לי, אני באמת נהנית. שאתה חווה את האנשים, שומע את האנשים, מדבר עם האנשים, זה כיף. אחת התופעות שאני ככה שומע להן, מהרבה ככה, מבכירים נקרא לזה, זה מה שנקרא תסמונת המתחזה. מן סתם מכירה את זה, את הדבר הזה, מין... תחושה שלא משנה כמה גבוה הגעת, או לאיזה הצלחה הגעת, או לאיזה הישגים הגעת, יש איזשהו קול בתוכך שאומר לך, אתה לא באמת כזה, ועוד רגע כולם יגלו שאתה <laughs> אתה, אתה זיוף, <laughs> שאתה <laughs> לא אמיתי, <laughs> שאתה נכון, מתחזה. נכון. נתקלת בדבר הזה? <laughs> תשמע, זה כמו שאמרתי לך, אני באמת לא רואה את מה שאחרים רואים עליי, <laughs> כאילו... אני רואה את חלי ממן, מייסדת רשת להרזייה, אבל גם המילה מייסדת רשת להרזייה נשמע לי כאילו חלי ממן, כאילו יש לי קבוצות תמיכה להרזייה. אני באמת באמת לא רואה את זה, כאילו אני... עשינו שוב תהליך מיתוג לפני שנתיים, מיתוג חדש, ואז החברת מיתוג עשתה עלינו ממש, אתה יודע, עבודת חקר. ופתאום הם עשו לנו מצגת, פרזנטציה, על כל מה שיש לנו. עכשיו אני, אם היית שואל אותי מה יש לך, הייתי אומר לך קבוצות תמיכה. מגיעים, יש לנו חוברת, כאילו, ופתאום, אמורי, תקשיבי, את, את יודעת כמה נכסים בנית? עם איזה נכסים? על מה אתם מדברים? אתר, אפליקציות, יש לך עוד אפליקציה של, יש לך פלטפורמה דיגיטלית שיודעת לזהות פר, מצב נטישה של לקוחות שפיתחתי, פלטפורמה פסיכית, כאילו, לצוות שלי מבחינת מערכות הכי מתקדמות שיש. ספר בישול. יש לך את כל המוצרים שלך, לחמים, מוצרים יבשים, כאילו, ועוד הרבה דברים. אני כזה, אוקיי, <laughs> לא הבנתי, כאילו, מה, מה מרגש בזה? אמרו לי, חלי, תגידי, את, את, את רצינית? את יודעת מה זה היום להגיע לכל מה... אמרו לי, אמרו לי, את בכלל לא מבינה, אמרתי להם, נכון, כי אני עושה, ואני מתקדמת, אני כאילו, אוקיי, יאללה, זה נמצא שם. אז אני באמת באמת לא רואה את המקום הזה, ויש רגעים שאני כאילו... שאני באה וכאילו הם מציגים אותי, חיילי ממן, מי אני כזה... אולי אני לא באמת כזאתי, כאילו, על מי מדברים? כאילו, זה אני? כאילו, לא, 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 זה... אבל קולות האלה של חוסר ביטחון לפעמים, וזה כאילו, זה לא משהו שפגשת אותו לאורך השנים, או היום בכלל? נו, חוסר ביטחון זה לא אני. בורחת. אמרתי לך, גדלתי בבית שאין לי מושג מה אימא שלי, מה חינכו את אימא שלי בין ה... מה נתנו לך לאכול? לא, זה לא מה נתנו לי לאכול, זה מה אימא שלי ידעה לעשות. לאכול כאן במוח. שכאילו, באמת, כאילו, מהמקום הזה, שהיום אני מסתכלת לאחור, תשמע, היו גם פאקים בחינוך, בוא, לא היינו, אבל כאילו, אבל באמת, אימא שלי היה לה משהו שכאילו, כמו מין תדרים כאלה, שהייתי תמיד, תשמע, אני הייתי ילדה שמנה, הייתי נערה שמנה, הייתי מתבגרת שמנה. אם אתה תשאל את החברות שלי של הילדות, כאילו חלי הייתה שמנה, היא לך, ממש לא, היא לא הייתה שמנה, היא סתם אומרת שהיא הייתה שמנה. כאילו, אני לא שידרתי שמנה. Mm. אני שידרתי שאני הכי יפה, אני הייתי הולכת ברחוב, כאילו, נברוג שילצה ישראלית עם העיניים הכי יפות, וכאילו, אז נכון שאני ואת, אבל זה לא ניהל אותי בכלל, כאילו, <אח> זה לא אישהו. אבל, כי, כי אימא שלי תמיד חינכה אותי שאני הכי יפה, וכאילו, אף אחד לא, לא התעסק בבית אצלי במשקל שלי. בחיים אמא שלי לא מה פתאום? הייתה מכינה לי אוכל הכי טוב שיש. הייתי יכולה לקום בשישי בבוקר לאכול קציצה. בואי תאכלי, כאילו. אז כנראה מהמקום הזה גידלו אותי בצורה, אתה יודע, מאוד מאוד בריאה, להיות עם ביטחון למה שאני יודעת לעשות. ו... אז חוסר ביטחון לא. בוא נדבר קצת על כישלונות בדרך. היו. אתה יודע, כששאלת אותי את זה בדף, כאילו, אמרתי... אני בן אדם שגם אם היו דברים, נגיד, שלא הצליחו, אני לא נתקעת שם. אתן mm -hmm. לך סתם דוגמה, לפני איזה כמה שנים, יצאנו עם איזשהו פיתוח של איזשהו מוצר חדש, השקענו אי... שם המון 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 כסף. וכאילו זה היה אמור להיות, כאילו, הביסלי הבא. Mm -hmm. וזה לא הצליח. עכשיו, לא הצליח, לא הצליח, שמה במגירה, כאילו יאללה, מתקדמים, לא נתתי לזה לרגע. לנהל אותי במקום שנכשלתי בזה, לא נכשלתי, okay. כאילו אני אומרת, אוקיי, יש אחד שהשכר לימוד שלו זה ללכת ללמוד שבע שנים להיות טכנולוג מזון, yeah. יש אחד שהשכר לימוד שלו זה השקיע כסף וזה לא הצליח. אז אני לא, אני לא רואה כישלונות, כאילו, אני באמת מנסה לחשוב על דברים שכאילו ניסינו לעשות ולא הצלחנו, אני לא מתעכבת בהם, mm -hmm. אני לא נותנת להם לנהל אותם, ואני גם תמיד אומרת, אחד הדברים שכן למדתי בשנים האחרונות, נגיד אם פעם נגיד הייתי הולכת, אתה יודע, עם הראש בקיר כזה, כאילו לא משנה מה אני אעשה את זה כי החלטתי, היום אני גם יודעת מאוד להקשיב לסימנים, זאת אומרת אני אומרת אם יש משהו שאני מאוד רוצה, אבל פתאום אני רואה שיש שם המון המון קשיים, אז כנראה זה לא בשבילי, לא נלחמת, כי היום בדיעבד שבדברים נגיד שלא הצלחנו לעשות, בין אם זה פיתוח של מוצר מסוים, בין אם זה רכישה של איזשהו מבנה, אז פתאום הבנתי בדיעבד שכאילו למה נלחמתי, זה בכלל לא מה שחשבתי שזה יהיה. Hmm. אז אני כאילו היום למדתי להקשיב יותר לסימנים שיגידו לי, בואי, לא בכל מחיר. לא בכל מחיר, אין לי אגו. אין לי אגו. כאילו, אין לי בעיה להגיד לך, ערן, בא לי לעשות את הפרויקט הזה והזה, ואם בסוף זה לא יצליח, לא קרה אסון. אבל אני גם לא אכנס לשום דבר, לשום הרפתקה, שאני לא יכולה לעמוד בהפסד שלה. זה חוק כן. אצלי. אוקיי. Okay. אין מצב. מאוד מאוד מחושבת. כן, כאילו, הפחד לחלילה שיהרוס את מה שקיים, הוא מאוד גדול. כאילו, אני לא מוכן... הקיים מבחינתי... זה מתחבר גם למה שאמרת בהתחלה, לאסטרטגיית הגדילה שלך. נכון, נכון. וזה כאילו, זו אני. אז אין לי בא ללכת ולעשות הימורים, וניסינו, נגיד, לפני איזה עשר שנים לפתוח בברזיל קבוצות, וזה היה אמור להיות מדהים, ולקחה את זה באמת, ברזיל דווקא? כן, כן. וסליחה, לא בברזיל, עכשיו אנחנו הולכים על ברזיל, סליחה, סליחה. לא ברזיל, זה היה בארגנט ובסוף דברים כאילו התחילו ולא צלח ולא כמו שחשבנו. אני לא ראה את זה ככישלון, זה היה כאילו עוד ניסיון, שלא. Yeah. לא נתת שום דבר לעצור אותי, כאילו לא תראה אותי במיטה מדברים כאלה, <laughs> רק הקורונה היכלה <laughs> <להסיע> לשים אותי <laughs> במיטה, זהו. <laughs> כן, ממש, אבל... מאוד חשוב לך לחוות בחיים? להמשיך להגשים את עצמי, להמשיך ליזום ולעשות דברים שמרגשים אותי. זאת אומרת, לא להיות במקום שאני עושה אותו דבר. <laughs> לא יודעת לעשות את זה. אני חייבת ואני גם אוהבת תמיד לאתגר את עצמי בדברים חדשים. קח את כל עולם הטכנולוגיה, באמת, זה עולם חדש וזה שפה חדשה לגמרי. ערן, אני לא ידעתי להקליט דף וורד כשהתחלתי לעבוד. משפט לך, היית מדליק, פותח את המחשב היית מנחיץ אותי. אני חושבת שאתה שלחת לי אז את הוובינר שעשינו לפני 15 שנה, הייתי בהיסטריה מטורפת. אם הייתי רואה פעם מצלמה... אני זוכר שהיה אז, עשינו את זה, זה עוד לא היה זום, אז זה היה איזושהי תוכנית וובינר. הבאת בן אד תקשיב, אני רועדת, בוא, כשיצא אייפון, אני הייתי מאשת הבלקברי. אני זוכרת שכאילו הייתי בחרדה איך אני אסתדר ברגע שהבלקברי שלי יתקלקל, מה יקרה? כאילו, איך אני אסתדר עם זה? ואני לא טכנולוגית. אז אני באיזשהו מקום תמיד מאתגרת עצמי להיות במקומות שכאילו... יא אתגרו, אז היום אני, כל עולם הסטארט-אפים, כאילו אני מחוברת לטכנולוגיה, אבל לפתח מערכות עם בי-איי ועם איי-איי, כאילו דברים חכמים. ובואו, זה לא העולם שלי, אבל זה מרגש אותי ללמוד דברים חדשים. אני זוכרת שהבת שלי, טל, הייתה איתי לפני שנה באיזושהי פגישה, שהיא <מח> אולי יותר משנה לפני הקורונה, זה היה, סליחה, בדיוק איך שהיא השתחררה, היא התחילה לעבוד איתנו. אז היא, יצאנו מפגישה, והיה שם באמת כל, ה, כל המלחיצים האלה מהטכנולוגיה, בי-איי, אלגוריתמיקה, זה, זה, זה <laughs> וגם הייתה ישיבת עבודה על איזה שהוא, על משהו שרציתי לפתח. ואז אמרתי בעצם הפגישה תעצרו, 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 תעצרו. אם אתם מתחילים לדבר יידיש, אני יוצאת מהפגישה. דברו עברית. ותסבירו לי לאט. כי אם לא תסבירו לי אני לא אבין, ואני לא אוהבת לא להבין דברים. אני חייבת להבין בהכל. ואז אצלנו, היא אמרה לי, אמא, את יודעת? את לא מבינה איך הריגשת אותי היום. אני אומרת לה, למה? היא אומרת לי, את יודעת, תתחיל לימאמן. את כאילו א� ואת בלי בעיה קם, בפגישה עם עשרה אנשים, ואמרת להם תעצרו, אני לא מבינה, תסבירו לי. את יודעת כמה כוח זה נותן לי להבין שזה בסדר לא להבין כן. ולבקש עזרה? אני אומרת לה, טלטול, את יודעת, אם אתה רוצה ללמוד, זה בסדר לא להבין. את יודעת, את יודעת אם אחד מהם עכשיו ירצה לכתוב תפריט או להגיד למישהו איך לחזור, אין לו מושג, הוא ירצה אם אני עזרה. כן. כל אחד יודע את מה שהוא יודע. החוכמה בחיים עושים לביתך את מי שיודע את מה שאתה לא יודע לה. ושם זה כן. עובד. מה נותן לך אנרגיה? מה נותן לי אנרגיה? אתה יודע, אתה תצחק עכשיו. אמיתי, אבל אתה תצחק. אחרי הקורונה אני הבנתי שמה שנותן לי אנרגיה זה שגרה. אמיתי. חוסר שגרה מוריד לי את האנרגיה. איך זה מתיישב עם זה שאמרת שצריך כל הזמן שינוי ו... כן, אבל שגרה של, לא שגרה של עשייה, כאילו לעשות את אותו דבר, אבל שגרה ממקום של... שאתה יודע למה אתה קם בבוקר, בלי שאתמול אמרת משהו וקם למשהו אחר. כי אם יש משהו שבקורונה הרגשתי שכאילו קיבו אותי, החוסר שגרה והחוסר ודאות, אתה יודע מה, אולי לא שגרה, ודאות. ודאות. סליחה, בוא נגיד את זה. אבל אוקיי, אני חושב שרוב האנשים, כבני אדם אנחנו מכורים לוודאות. לא כולם. לא, החלק גדול, כן. אבל תכלס, כאילו... אנרגיה נותן לי, אבל באמת, כאילו... אין לנו ודאות, באמת. אין לנו ודאות באמת, אבל הוודאות שאתה יכול לייצר עבור עצמך, אתה יודע, בוא, מחר יכול להיות להיות קורונה ואז יהיה חוסר ודאות, אבל מבחינתי ודאות זה שאני יודעת לאן אני קמה בבוקר, באתי למשרד, בוקר, עכשיו יהיו הרבה שריפות בדרך, אין לי בעיה לכבות אותן, זה בסדר גמור, אבל לפחות שאני אדע איך אני מתחילה את הבוקר שלי, חשוב לי מאוד, תן לי, תן לי את השקט, תן לי להתחיל את, את הבוקר, ובעיקר, בעיקר, בעיקר באמת, מהמקום, כל הזמן לחפש ריגושים חדשים, כאילו, אתה יודע, לעוד משהו ועוד משהו, להיות יותר טובים. תמיד לצמוח להיות יותר טובים. איך אתם עם ביקורת? אני מאוד אוהבת ביקורת, כן. אם יודעים להגיד אותה. אתה יודע, כשמישהו אומר, יש לי, יש לי ביקורת טובה עבורך, <אח> אין לך ביקורת, יש לך הערה. <אח> כאילו, בואי, תני לי הערה. אתה יודע, כל מי שמכיר אותי יודע שבעסק אצלנו, אם לקוח יתקשר להתלונן, ואם לדוגמה בשיחה עם המנהלת מוקד זה לא נסגר בצורה טובה, השיחה חייבת לעבור אליי. Mm -hmm. חייבת. ולא כדי לעשות נו נו ל... על מה הביקורת. כי מבחינתי, כשלקוח מתקשר להתלונן, הוא מעניק לי את המתנה הכי טובה שיש לעסק. הדרך שלי לצמוח, הדרך שלי להתפתח, הדרך שלי לשדרג את המוצר, זה בלראות את החוויה הלא נעימה שהיה למי שהצדיק ללקוח. ואני אין לקוח שישלח לי מייל בין אם זה טוב או לא טוב. אני יכולה להראות לך אני יכולה להראות לך כאן הודעות על גבי הודעות שאני אקבל שבוע לפני שבועיים מישהי שהייתה לה חוויה כאילו באפליקציה ואיך שהיא שלחה לי את המייל תוך דקה עניתי לה אמרתי לה שש בערב אני מקשרת אלייך, ספרי לי את כל החוויה. אני מאוד אוהבת באמת כאילו כי אני חושבת שזה המקום שלנו לצמוח ולהתפתח ולהת, זה צד אחד אבל של ביקורת, נגיד אבל, את יודעת, לך לצד שני שזה אנשים שאין לך את האינטראקציה, אתם קוראים לה כוחות, טוקבקים, או כל מיני דברים כאלה שאומרים, לא מעניין אותי, לא מעניין, לא, זה בכלל. בהתחלה הבנות שלי היו קוראות טוקבקים, אתה יודע, פעם, אתה יודע בוויינט, או בכל מיני מקומות, והוא התעצבן, אני יודע, תשחררו. ואמרתי להם, תקשיבו, לכל בן אדם אין מה לעשות, לא כולם בני ביתי ולא כולם אוהבי, אין בן אדם אחד שכולם אוהבים אותו, לא קיים דבר כ בין אם זה מתחרים, בין אם זה אנשים שלא הצליחו, בין אם זה לא משנה מה. אל תקראו, שחררו אתכם. עכשיו, אם יהיה משהו שמישהו יכתוב, לא ממקום, אתה יודע, לדבר לא יפה או בשיח לא יפה. אתן כן. לך דוגמה <coughs> קלאסית. לפני כמה שנים, אני מאוד, מאוד, מאוד אוהב אוהבת לכתוב שיתופים. כאילו, כשאני קרובה איזושהי סיטואציה, אני אוהבת לכתוב את זה כשיתוף. לא טוב ולא רע. ואז הייתה את התוכנית אה, אה, יואו, אני לא שכחתי איך קוראים לה, עם שלומי שבת עם הזמרים כאילו שמסתובבים. אה, שמסתובבים בכיסאות. שמסתובבים איך נקרא? וואי. אני אזכר בזה. היה כוכב נולד? לא. נולד. נו דניאל, איך קוראים לתוכנית הזאתי? שמסתובבים בכיסאות. מסתובבים בכיסאות. The Voice, The Voice, The Voice, הייתה את התוכנית The Voice ואני צופה בתוכנית, והם קראו לעצמם מנטורים. אני אזכיר לכם, זה כן. היה כאילו מנטורים, ואני רואה שכאילו הוא יורד זמר, והוא לא היה טוב לטעמם, ואף אחד לא הסתובב אליו. ואתה רואה את הבן יורד, לבושת פנים, ונכנס, אתה יודע, והולך. אני מסתכלת, מה זה הדבר המזעזע הזה? הזה, הזה? לא חשוב מה זה הדבר הזה? כאילו זה בסדר שלא ימצא חן בעיניכם הכל אבל אל תקראו לעצמכם מנטורים אם אתם גורמים לבנאדם את הנשמה. תסתובבו, תנו פידבק, תנו עצה, תגידו לו לטעמי. אבל לגרום לבן אדם להישאר עם גב ואף אחד לא מסתובב זה שיא ההשפלה. וכתבתי על זה פוסט. Mm -hmm. לקחה את הפוסט הזה מישהי שהיא הייתה אז מנהלת הרשת שלי וכתבה כותרת במקום אחר, באתרים אחר באתר אחר, חלי ממן נגד דה וויס, משהו כזה. אני לא נגד הוויס, אני נגד השיטה. כן. עכשיו אנשים... חלק מהפורמט בעצם. מהפורמט. כן. ואנשים הרי לא קוראים פוסטים, הם קוראים כותרת. כן. התחילו שם תגובות, מה היא חושבת לעצמה, מה להבל להבנה בכל שתישאר בשומנים שלה, וכל מיני מילים כאלה נוראיות. ואני כזה, רגע, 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 ממש ככה, רגע, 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 רגע. ותקשיב. זה היום חמישי בבוקר שהיא העלתה את הפוסט הזה אצלה באיזשהו אתר מאוד גדול, אצלי בדף העסקי, ואני מסיימת פגישת צוות, חמישי בשעה 12 בצהריים, נכנסת למשרד, אני רואה בטלפון מיליארד התראות, אני כזה, אם <laughs> <עם> אני <הלמה> זה, <laughs> נכנסת ואני רואה את הפוסט שהוא הגיע לאלפים, אלפים, אלפים של שיתופים לייקים ותגובות. אני אומרת לבת שלי, סגירי את הדלת. <laughs> סגירי את הדלת. לוקחת אוויר, ואני אומרת להם, אנחנו נתראה ביום ראשון. תבטלו את הפגישת צוות שיש אל ארבע, כי תמיד יש לי שתי פגישות, אחת בוקר אחת אחר הצהריים. <laughs> אני הסתגרתי בחדר. אני עניתי לכל <laughs> אחד, אבל בתגובה מאוד מכבדת. כל אחד מהתגובות האלה? כל אחד מהתגובות האלה. <laughs> הסברתי, כי אנשים לא קוראים את מה שאני התכוונתי. אנשים התקשרו להתנצל אליי, על זה, על... עכשיו, היה אחד שהוא גם כתב כאילו ממש מגעיל, וראיתי מי זה, הוא היה לקוח לי, גם התקשרתי אליו, והייתה מישהי, ודיברו. ביום שבת ב-11 בבוקר, סיימתי לענות לכולם, שולח לי מישהו מאיזושהי קבוצה סגורה של שיווק, הוא אומר לי, את חייבת לראות מה קורה בקבוצה שם, לקחו את הפוסטים שלך, ואמרו, תראו איך היא עשתה מהלימון לימונדה. <laughs> הוא אומר לי, תקשיבי, זה פשוט מטורף לראות איך ענית לכל אחד בצורה מכבדת. וגם אמרתי להם, חבר'ה, זה בסדר גם להסכים או לא להסכים. אבל בואי, את כאימא, איך את רוצה שהבן שלך ידבר יפה, אם את מדברת ככה כלפי בפייסבוק? בואי נדבר בשיח מכבד. תגידי לי, אני לא מסכימה, אני לא מקבלת, אני לא דיברתי על זה שאני לא רוצה להיות לא מנטורית. אל תקרא לעצמך מנטור אם אתה גומר לי את הנשמה. אתה לא מנטור עבורי. מנטור זה אחד שבא להעצים אותי, לא לגמור אותי. אמת או לא, מה את חושבת שהבנות שלך לומדות ממך? אני חושבת הכל, הן הרבה יותר טובות ממני, הן משהו דרגות, ערן, תראה, בוא, הן כמה דרגות מעליי, מכל ההיבטים. אבל הדבר שאני הכי שמחה, שהן יודעות מה הן אוהבות לעשות. ובאמת, כאילו... אם נגיד אני רואה את לי הבת שלי, אז היא באמת, אז אתה, אני, אני, היא עברה באמת בשירות, היא עברה בכל המחלקות עד שהיא הגיעה למקום שאוקיי, פה אני יכולה להיות, כאן אני יכולה להתפתח וכאן אני עושה. הן בעיקר לומדות באמת לעשות את מה שעושה להם טוב, להרגיש ולהבין שהן צריכות להיות מסופקות. טוב, <חשוב> זה חשוב. כן. <אם>, יש עוד משהו שהייתי צריך לשאול אותך ולא שאלתי? לא נראה לי, נראה לי ששאלת גם, אחרי ששלחת, <laughs> שאמרת לי, כאילו, פחות או יותר על מה אני מדבר, <laughs> אמרתי, וואי, הברוך, אולי בסוף יהיה משעמם, בכלל לא יענה לו <laughs> על מה שהוא צריך. <laughs> לא, אבל... בסיכוי. <laughs> <laughs> יש מה שהיית רוצה לשאול אותי? <laughs> אז מה גורם לך להיות משמעותי, ומה מספק אותך? זה <laughs> מעניין, כי אני בדיוק ככה, בסוף שבוע האחרון, עסקתי הרבה בעניין הזה של משמעות. משמעות. כאילו, כן, כאילו, לקחתי את המילה הזאת, התחלתי לשחק איתה, ואז שמעתי, אוקיי, okay, מה... מה יוצר משמעות עבורי, ועשיתי לעצמי מה ממש לדעת מודל שמש כזה, קצרתי כן. באמצע משמעות והתחלתי להוציא קרניים. אז uh, מה שעלה לי שם זה אה, כאילו, ואגב כדאי רגע להבחין שלפעמים אנחנו מבלבלים בין מה, מה מעניק לי משמעות לבין מה משמעותי עבורי, זה לא אותו דבר. זה לא אותו דבר. נכון. ואז דברים שמעניקים לי משמעות זה אהבה, ראיתי, אה, נתינה, השפעה, יצירה, התפתחות. אני okay. חושב שהתפתחות, אה, דבר מאוד מאוד מש... עבורי, גם משמעותי וגם מעניקי <laughs> משמעות. אה, אה, מערכות יחסים משמעותיות. נכון. אני חושב שזה דבר שמאוד אה, נותן לי משמעות אה, בחיים. <laughs> אה, ביטוי עצמי. מדהים. אני <laughs> <horribly> חושב שזה הדברים שככה, אם אני זוכר את כולם, אצלי. כיף. זה דבר שנותן לי משמעות. וואו, כמו תמיד היה תענוג גדול. גם לי. וכיף, תמיד כיף, את יודעת, קש לי לפנות אליך, כי אני יודע שתמיד תעני. כן. זה תמיד בכיף, אז אחלה. Uh, נגיד ככה למי שמקשיב לנו, uh, אחד, uh, בואו אל תהיו קמצנים, שתפו את הרעיון הזה, אנחנו חושבים <laughs> הרבה מתנות שחילי נתנה שאפשר לקחת להרבה היבטים בחיים. ודבר שני, זה גם בואו תפרגנו, כנסו לאפליקציה שאתם מקשיבים דרכה, ספוטיפיי, אפל, מה שזה לא יהיה, ואני מאוד מקווה שירווחנו לפחות חמישה כוכבים, כן? המון <laughs> uh, <laughs> המון <אמן>, תודה חילי <laughs> תודה לך. תודה, להתראות. ביי. <laughs> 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 זהו, עד כאן לפרק של היום. אם אהבתם את הפרק, אל תשכחו לדרג את הפודקאסט באייטיונס, ספוטיפיי, גוגל פודקאסט, טאונקלאד, יוטיוב או בכל פלטפורמה אחרת שדרכה אתם מאזינים לנו כרגע. ואם אהבתם את הפרק הזה, אני מזמין אתכם לשתף אותו עם אחרים שיוכלו גם הם להפיק ממנו ערך משמעותי. אתם מוזמנים לכתוב לי תגובות, מה אהבתם, את מי תרצו לשמוע בפרקים הבאים או כל הערה והערה אחרת שיש לכם. מוזמנים לשלוח אליי ישירות למייל, פידבק או בפייסבוק שלי, facebook.com/aran.sturn. וכמה מילים אחרונות. לאורך השנים עבדתי עם ופגשתי הרבה מנכ"לים ואנשי עסקים בכירים, וראיתי שאצל רבים מהם יש סוג של דיסונאנס בין ההצלחה שלהם בקריירה ובעסק, ובין החיים האישיים. ולמרות שבעסקים הם פרצו הרבה מאוד תקרות זכוכית, בחיים האישיים הם מרגישים שנתקלים בתקרת זכוכית. אם זה ביחסים, באינטימיות, מול הילדים, בתחושת מיצוי, חוסר סיפוק וכדומה. ובעיקר, תקרת הזכוכית שלהם היא מול עצמם. התמודדות עם פחדים, עם רגשות מורכבים, תשוקות לא ממומשות, או חוסר בהירות לגבי הדבר הבא שלהם. אז אם אתם מרגישים בודדים שם בצמרת, ורוצים מישהו לחלוק, לשתף, לקרפל פרספקטיבה או להתייעץ איתו, אני מזמין אתכם לכתוב אליי באופן אישי, למייל פידבק@erandstern.co.il זה מגיע אליי ישירות, פידבק@erand אני אירן שטרן, שמח שהאזנתם ונשתמע בפרק הבא.